היום כף לחודש אדר, זה יום פדרת אחד מגדולי ישראל בהלכה, בירת שמיים, מידות טובות, היה מאוד מפורסם בכל העולם, ובכל העולם היו פונים אליו שאלות בהלכה. הגדול הזה היה נקרא רבנו, מרן רבנו שלום עזל מאיר בך עליו השלום, שנולד בירושלים בשנת תרע"ע ונפטר בשנת גם בירושלים תשנ"ה, דהיינו לפני 26 שנים, שהיום אנחנו בשנת תשפ"א, נפטר בשנת תשנ"ה, לפני 26 שנים. אז היה שני אדרים, הוא נפטר בכף אדר א', כף אדר א', נפטר, ובהלווייתו השתתפו 300,000 מכל החוגים, מכל העדות. אשכנזים, ספרדים, ליטאים, חסידים, ואפילו אותם שלא כל כך חרדים, כולם באו, למה? כי היה מקובל על כל שכבות עם ישראל, כולם היו חביבים אותו, כולם היו מעריכים אותו, ולכן באו לחלוק לו כבוד, כבוד אחרון. הוא היה בקיא בכל ההלכות, בכל חלקי שולחן ערוך, ואמר הרבה חידושים, ואחד מהדברים החשובים שהיו פה זה שהיה מומחה בקיא בענייני חשמל, אלקטרוניקה, אני יודע כל הפרטים וכל העניינים, כמו ממש כמו במי שלמד באוניברסיטה, אבל מי שלמד לא באוניברסיטה, לא עבר קורס של חשמלאות, לא בתיכון, שום דבר, רק על ידי חוכמתו וחוכמתו והפיקמותו קיבל הרבה הודעות, כנראה דיבר עם אותם חשמלאים שבקיאים, ולחש לו הרבה ידיעות נפלאות בענייני חשמל, וכתב על זה הרבה הלכות שנוגעות בחשמל. אחד מהדברים שהוא כתב, שזה ראוי מאוד לשים לב לזה ולדעת את זה, זה עניין של אמירה ברכות שבע ברכות ברמקול, בחתונות שמרחים ברכות, שבע ברכות, אז יש רמקול, וכדי שכל הסיפור ישמעו שם. אז אנחנו יודעים שלקדש אישה רק קידושין, הרי אז מקודשים בטבעת זו ותן לה טבעת בפני שני עדים כשרים, מספיק, לא צריך עשרה. לא צריך עשרה, רק המקדש באישה, שני עדים כשרים, יראו את מסירת הטבעת, ואמרנו זה, התקדש, נהיה אשת איש, אבל עדיין לא יכולים להיות חיי אישות עד שיברכו שבע ברכות. שבע ברכות צריכות להיות בפני עשרה נשים, וחתן בכלל, דהיינו, חוץ מחתן צריך להיות חמש. תשעה אנשים גדולים שישמעו את שבע ברכות. אם לא, אז ברכות לבטלה, צריך להיות בפני עשרה. אי אפשר שבקידושין לא צריך, אבל בשבע ברכות צריך. אז כאן בעיה היא כך, שבדרך כלל בחתונות מביאים רמקול כדי שכל הציבור ישמעו את כל הברכות. עד כאן נוצרה בעיה ש... המברך את הברכות של הברכות, הקול שלו הולך
רמקול נהפך לגלי, גלים אלקטרוניקיים, גלים, גלים, ואחר כך הגלים האלה נהפכים לכל, הכל הזה, מה זה? כל פסול, זה לא כל של מברך את הברכות. הכל שלו נהפכו לגלים, והגלים האלה נהפכו לכל, הכל הזה פסול. אז נמצא שאם העשרה אלה, תשעה אלה עומדים, השמונה אלה, חוט מהמברך והחתן, נגיד שניים, עוד שמונה. שמונה אלה עומדים רחוק מהמברך, ברכות, במשפה ברכות. מה הם שומעים? שומעים בולו של המברך, לא מפיו, אלא מי? רמקול. אפילו אם היום לא היה רמקול, היו שומעים בלחש, היו שומעים קצת, בקושי שומעים קולו של המברך, אבל כמובן שיש כאן גול של רמקול, הקול רמקול מתגבר על גול של המברך, הקול של המברך מתבטל כלפי קולו של, של הרמקול. אם כן, מה הם שומעים? קול פסול, כאילו ברכים של הברכות, לא בבני עשרה, אז זה בעיה. אז לכן מה צריך לעשות? צריך שהרמקול יעמוד רחוק רחוק בקצה האולם, לא צריך להיות אצל המברך, יהיה בקצה האולם שישמעו, ואותם שעומדים על יד המברך את ברכות שומעים, מה צריך לקרוא רמקול על יד המברך? יצא ויושב בקול רחוק רחוק, ושמונה האלה יעמדו ממש קרוב מאוד לרב המברך את הברכות, מה הם שומעים? שומעים קולו של המברך, לא שומעים קול רמקול. רמקול רחוק, רחוק, שומעים. קולו של המברך הוא יותר חזק מאשר קולו של קול רמקול, ולכן נמצא שמברכים את הברכות בפני עשרה. לכן צריך לזהב את זה, צריך לשמור, צריך לשמר בזה. אותה בעיה גם כן ישנה בגדת המגילה. גדת המגילה צריכים לשמוע גולו של גולי המגילה, ולא גול של רמקול. יש בתי כנסת שהם רמקול. אז אם הרמקול הזה משמיע גולו של גולי המגילה, אותם שעומדים רחוק מהגולי המגילה, מה הם שומעים? גולו של רמקול. הגול הזה הוא פסול. זה כמו שאדם שעומד או נמצא בחדר, בכלל לא שומע בכלל קולו של הקורא המגילה. הוא שומע קולו רק דרך רמקול. יתר חובה, לא יתר חובה. אותו דבר גם רדיו, אותו דבר גם שומעים את הקול דרך רדיו, דרך רמקול. יתר חובה, לא יתר חובה. למה? כי הם לא שומעים קולו של הקורא המגילה, אלא שומעים את הקול שיוצא מגלי הקול, גלים אלקטרוניקיים. אלה הפכו לגול, אז כן, הגול הזה פסול, זה לא ידר הבא. לכן מה צריך לעשות? צריך שלא יבוא את הרמקול עם קהל גדול, אז יעשו שני חלקים, חלק בחדר הזה, חלק בבית כנסת, ושיהיו שני קוראים את המגילה, בפרט נשים, עזרת נשים, אם היא רחוקה מהקורא המגילה, הנשים מה שומעות? שום דבר. אגב, אפילו אם אין רמקול, הם לא שומעות את הקול של הקורא המגילה, אולי בקושי מילה, שניים שלושה, בתוך עשרה מילים, שומעות רק שניים שלושה מילים. אז זה לא הבא. לכן מה צריך לעשות? צריך שהקורא המגילה יעמוד קרוב מאוד לעדרת נשים, פניו יהיו מועדות לעדרת נשים, וכל הקהל יעבדו על יד קורא המגילה. אבל אם קורא המגילה עומד באמצע בית כנסת ועדרת נשים אחוריו, והוא פניו אחוריו לצד עדרת נשים, והוא קורא את המגילה, בפרט אם קורא בקול כל כך, לא כל כך חזק, נשים לא שומעות כלום, אז לא יותר רחבה בכלל. לכן צריך לשים לב לדורת הבעיה הזאת, שהקורא המגילה יעמוד
על יד ידרת נשים, פניו יהיו צד נשים, וכל הציבור יבואו, יעמדו, יישבו על ידו, כדי שכולם ישראו את כל הכלים של המגילה, ברור ויותר חובה. עוד דבר שצריך להגיד על הגאון הזה, שהוא היה מאוד נגד הנוכרים. פעם רב אחד כתב איזה מאמר הלכתי על הנוכרים, כתב דברים קשים, קשים מרים על הנוכרים, והדפיס את זה באיזה עיתון חרדי, כמובן, עיתון חרדי שבלשון יידיש, והדפיס את זה שם. בא איזה רב אחד, אמר, מה אתה כתבת? מה זה כתבת כנגד פענוכרים? אתה לא יודע שכבוד רבנו שלוזנו הרבה, הוא מתיר את זה, מתחיל את זה, מה אתה כתבת את זה? מה זה הדברים האלה? הוא מתבייש, מה זה? אני כתבתי נגד דבריו, נגד דעתו, אני מתבייש, אני מתבייש. פעם, לכן לא היה רוצה להיפגש איתו שאולי יוכיח אותו, יצעק עליו, מה כתבת? אבל במקרה נפגש, אמר לו רבנו זלמן אורך ושלום, ישר כוחך, טוב מאוד כתבת, טוב מאוד, אשריך, אבל אילו היית בא, לפני שתכתוב את זה, אילו היית בא אצלי, הייתי אומר לך תכתוב דברים הרבה יותר קשים מאלה.